שלום לכם. אני רוצה להגיד שלום. אני אומר שלום לגרשון הכהן, ואני רק רוצה להגיד לגרשון משפט. תעשה מה שאתה רוצה אחרי הפגישה בינינו פה. אתה הבנת אותי. אקטואלי יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר את האמת כולה, בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי, וחוויה צפייה שלא פגשתם. ועכשיו, בטוב פלוס, המתפכחים, הסיפורים האישיים על המעבר מהשמאל הימין הפוליטי, המפורסמים שגילו את היהדות, על המחיר והרווח, על האמת והסוד, שהם לא ידעו שהם לא יודעים. הצטרפו היום. לא פעם שמעתי מדבריך, אני לא יודע אם לקרוא לזה עוינות, אבל יחס אנטגוניסטי להתעשרות הישראלית ולאושר הרב שפקד את החברה הישראלית. ואתה אמרת שכן, אחרי המשבר הזה, מדינת ישראל תהיה מקום הרבה יותר אגרסיבי מבחינה כלכלית. וטוב הדבר, ותראה את הכותרת שטל שם, האם המשבר הכלכלי הוא טוב לישראל? קודם כל נחזור, אם מדברים פה על יקים, נחזור לאורח חיים פרוטסטנטי. אם נבדוק קיבוצים כמו קבוצת יבנה שבאו מגרמניה. סעד, יבנה, אני כל הזמן אומר את זה. הפרוטסטנט, אם הוא מרוויח יותר, הוא לא מעלה את רמת החיים, הוא או משקיע בעסק או חוסך. ומה שלא נחוץ, לא קונים. זה נקודת מוצא. לא נחוץ. כך גדלנו. ברור, ובגרמניה עד היום, נגיד, הבן של פרופסור ירון מזרחי התחתן עם הבת של פון סימנס, של ארגון סימנס הגדול. האנשים האלה שהם מולטי מולטי, אני לא יודע מה, מיליארדרים, בין ילדים מחליפים בגדים. זאת אומרת, מעבירים בגדים ממשפחה למשפחה בתוך המשפחה. כי לא קונים מה שיש. זה תפיסת עולם. זה הבדל בין היתר בין גרמניה לארצות הברית. תרבות הצריכה היא דבר זר פרוטסטנטי, דבר זר ליהודי. אבל זו הייתה הגלובליזציה. אוקיי. שמדוד פסיג אני למד כמה מכות היא מקבלת בימינו אלה. אז יכול להיות שזה העידן החדש, הרגרסיה לגלובליזציה, במסגרת זו רמת החיים תצטנעה וגם אצלנו. בהחלט. ואתה בעד? אני מסתכל על משק בגרמניה, יש שם טרקטור בן 60, אם הוא עובד לא מחליפים. ויודעים לטפל בו והוא ימשיך לעבוד. ואצלנו צריך חדש ולקחת הלוואות בשביל לקנות את העוד יותר חדש. זה עניין של תרבות, כי השכן קנה חדש. הרעיון של רמת חיים מאוד מרוסנת הוא רעיון ששם אדם במקום מאוזן של הסתפקות במועט ומה שנקרא שמח בחלקו. אני לא יודע מה יהיה גורלה של החברה, כלומר, משבר כלכלי לפעמים זה יכול להיות דבר קטסטרופלי להרבה מאוד משפחות, כי משבר כלכלי זה לא רק ירידה ברמת החיים, ברור. זה אומר שגם הרבה מאוד אנשים יתרסקו, לא תהיה עבודה, דברים קשים ביותר, אנחנו יכולים לזכר מיתונים שהרבה שנים לא חווינו אותם, אז אולי צריך לא לשאוף לזה, אלא היינו צריכים מנהיגות חברתית ומנהיגות כלכלית, שהיא תניג איזושהי הצטנעות ולא משבר. כן, אני בעד לעשות את הדברים לא במשברים, המשברים הם קשים מאוד, אבל זה כולל את הכל. זה כולל איך אנחנו מצפים לראות חתונה. מחתונות שלנו כל אחד, לא היה 15, זה קטן ליד חתונה אצלנו. חתונה צריכה להיות 200 איש, חצי שעה נותנים לאנשים משקה ולייקח והולכים, והמשפחה הקטנה עושים סעודה. וככה זה היה בעיירה היהודית. ככה זה היה בירושלים של היישוב הישן, ככה זה היה, אני זוכר את הבר מצווה של אברומבורג, אבא היה שר. אני זוכר איפה זה היה, באולם קטן בבית אלישבע בירושלים, חילקו עוגה ומיץ, באו אנשים מכובדים, כולל באתי לשם עם סבא שלי, לחצו ידיים, ואחרי שעה זה נגמר. אתה יודע שהיום בעולם החרדי זה ממשיך להיות כך? בחלק.
כי יש שם התברגנות של השכבה כן. העליונה, אבל רבים מאוד, אני יכול לנקוב בשם, אני נוכח, מוזמן, בכל האירועים. טוב, אנחנו, כדאי לא להיכנס לפרטים של מה זה אומר. לא, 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 כי אנחנו ניכנס פה לפרטים של איך נראה העוף ואיך נראה העוף. אבל אני יכול לומר לך שכשאני מפקד אוגדה 36 מסיים תפקיד, אני יושב עם הקצין לוגיסטיקה שלי ומרסן אותו מה יהיה באירוע. שלא יהיה... מעבר למה שצריך. שלא יהיה מה שיתרחש רק לאחרונה. ואני סופר לו בדיוק, ואני אומר לו, אם אתה מביא אוף, אז אתה לא מביא גם שניצל. אז גרשון, תאמר לי ולא בבקשה... ולא שפים. היום הכל נהיה שפים. אני לא רוצה אוכל של שפים. אני רוצה תפוחי אדמה, ואוף פשוט, שעושים ממנו גם מרק ונגמר. לא צריך שפים. ותסגרו את המסעדות. זה משהו, אורי מילשטיין יהיה אורחנו הבא, ובנוסף לזה, אני מזמין אתכם ללייקנו. עשו לייקים. אנחנו נאהב את זה מאוד, זה יעזור לנו מאוד מאוד. ואני רק רוצה להגיד לך שאני ראיתי כמה פעמים בספרד, בפורטוגל, בגרמניה, יצא לי שצפיתי או הוזמנתי לחתונות, ואני השתגעתי ממה שראיתי. כמה משפחות עמידות בהחלט בהחלט, שוחות איזה חלל קטן בבית נכון. מלון, יש מוזיקה קאמרית שהם נגיד, ראיתי את זה בכל הארצות האלה שאמרתי לך, כמובן שתייה קצת, ככה מסתובבים, מינגלינג שמינגלים, קצת כיבוד קל והולכים הביתה. נכון. זהו, בזה נגמר העניין, ולא, אתה יודע שבגרמניה ובספרד אין אולמי חתונות? ברור, אצלנו זה ענף ההכנסה מהגדולים. אין חיה כזאת. שאלתי אותם יום אחד, תגידו מה, אין אצלנו, מה זה, תבוא לבית מלון, תראה את זה. טוב. אתה יודע מה אמרו לי פעם, חניכים אמריקאים שהיו אצלי במכלל ביטחון לאומי, שהם סובלים מ-aggressive hospitality. מזמינים אותם כולל שבת לארוחות ערב, והם לא רגילים לזה, הם לא יודעים מה זה. ארוחת ערב בליל שבת, אני יודע מה היה אצל סבא וסבתא שלי, מה היה אצל ההורים שלי, במשפחות רבות היום זה פי 10 יותר. ההתברגנות, אם כל חטאת. טוב, בסדר. שמע, אני רוצה ברשותך לעבור לנושא, תגיד לי אם קובל עליך שנדבר עליו, אני לא יודע כן, בעצם. כן. אלוף פיקוד הצפון הציע לכבוש רצועת ביטחון חדשה מחדש בלבנון. אתה רוצה להתייחס? קודם כל, לא צריך לשמוע שהוא מציע את זה, כי ברור שאם מתכננים מלחמה ורואים כל שבוע את ביקור הרמטכ"ל באיזשהו תרגיל חטיבתי, והצבא מתכונן לזה כבר 8 חודשים, ברור שזה המוצא היחיד שיש לנו, כי תושבי הצפון לא ישובו לבתים אם לרגע פתאום תסתרר הפסקת אש, וחיזבאללה יהיה במלוא כוחו, ואז הם יגידו למה אני מגיע. האיום קיים. במידה רבה, ופה אני רוצה להיכנס למכתב החשוב, והיסטורית הוא חשוב, מכתב הפרידה של יוסי שריאל, מפקד 8200, זה מכתב חשוב ביותר. כן, למה? וזה קשור בקריסת תפיסת הביטחון הישראלית. כי יסוד הראשון בתפיסת הביטחון הישראלית זה הציפייה לקבלת התראה אסטרטגית למלחמה. אצל בן גוריון, כשהוא קובע את זה, צבא מצרים נמצא ממערב לתעלה, זה שנות ה-50 אחרי מלחמת העצמאות, כך לקראת 67, והוא עובר את התעלה ולוקח לו כמה יממות להגיע לתוך סיני, והוא צריך להביא יכולות לוגיסטיות ולהתחיל לבנות ביצורים. זאת אומרת, יש זמן התראה, ותפקיד ההתראה זה לצלצל בפעמונים ולגייס את צבא המילואים. מה שאומר יוסי שריאל במכתב שלו, זה בעצם תבינו שאתם ציפיתם ממני להתראה כשבעצם שתי דיוויזיות נוח'בה כבר יושבות על הגבול. הן לא נוסעות עכשיו מאלכסנדריה לסיני. הן יושבות על רצועת עזה, מטר מהגבול, בבית להיה, בסג'איה, חאן יונס. ומה שבעצם מצפים זה לידיעת הזהב שאומרת, הנה זה קורה הלילה. ומכיוון שהם כל כך קרובים, להסתמך על זה שהיא תבוא, הוא אומר, הטעות שלי הייתה שלא הבהרתי לכם שאסור לכם להסתמך על זה, כי בניהול הסיכונים הם כבר כאן. יכול להיות שלא, כי באמצעים סיגינטיים של 8200 לא יהיה לי,
ואז אתם בונים על זה שיהיה לי כאילו הצבא המצרי מתחיל לנסוע מתעלת סואץ. הוא כבר כאן, אותו דבר הדואן כאן. זאת אומרת, כל בסיס התפיסה של ההתארגנות של חמאס ושל חיזבאללה, כשהם נוכחים ממש בסמוך, וגם אם ירחיקו את רדואן וחיזבאללה 15 קילומטר, מה זה, עושים את זה באוטו ב-20 דקות, חצי שעה, שעה, יום חורף, אף אחד לא שם לב, אין מקמים שעובדים כי זה מופרם, וככה, ופתאום הם על הגדר, ברבע שעה, 20 דקות. זאת אומרת, שנלקחה מאיתנו יכולת ההתראה, וזה בסיס תפיסת הביטחון הישראלית. כי אם אין לך התראה, אז אתה חייב להיות כל הזמן בדריכות של הגנה מלאה, ולא מה שהיה לנו בבוקר 7 באוקטובר. עכשיו, למה זה חשוב לנו? מכיוון ש... וזה קשור במה ששאלת על אלוף פיקוד צפון, שאומר, צריך לעשות פעולה קדימה. כי אנחנו זקוקים להרחיק אותם, זקוקים למרחב קרקע שבו אנחנו מחזיקים, שנותן התראה, שהוא מרוחק מהיישובים. וזה אמרתי גם בשבוע שעבר באיזושהי הרצאה על עניין תפיסת הביטחון, דן מרידור שיש לו זכויות, הוא עבד על תפיסת ביטחון חדשה בשנת 2005-2006. שהוא היה יור ועדת החוץ והביטחון. והוא הוסיף לתפיסת הביטחון של בן גוריון את הרגל הרביעית של הגנה. אמרנו, אבל תבינו, הגנה, אחד הפקטורים שמכוננים אותה, זה עומק אסטרטגי, קרקעי. אי אפשר להגן על כפר סבא כשאויב נמצא בקלקיליה, בדריכות, מוכנות, נגיד מחר פרוסה חטיבת רדואן פלסטינית בקלקיליה, אין מצב לתת על זה התראה. זאת אומרת, חייבת להיות תפיסת ביטחון אחרת שמדברת okay. על קרקע. אני רוצה מיד... רשמתי עצמי לעבור לעמק חפר ולכל, זה הרבה יותר... זה מה שדיברנו, זה עמק חפר, כן. כן, אני יודע, אבל זה הרבה יותר מעמק חפר, בסדר? זה לאורך קו ענק שהוא מעבר... ובין היתר, מי שטיפל במסמך הזה של יוסי שריאל, לא רוצה לנקוב בשמות של פרשנים צבאיים, לא רק שלא עשה לו חסד, גילה אי הבנה. הוא אמר, רגע, תסתכלו, בצפון, זה כן עבד ההתראה. אז אם היו משקיעים תשומת לב, בדרום, כמו בצפון, אז אולי זה כן היה עובד. לא, בצפון זה עבד לנו רק בגלל חיזבאללה, שלא יודעים למה החליט לא לתקוף בשביעי באוקטובר. והדבר הראשון בבוקר שאני מרים טלפון למפקד פיקוד צפון, ובגלל זה גם עליתי לפיקוד צפון ולא לראתי דרומה, כי אני מכיר את פיקוד צפון, אני אומר לו, תגייס מיד את כל החטיבות והאוגדות. הרמתי טלפון למפקד אוגדה 91, אמרתי לו, תגייס מיד את כולם לפני שאתה מקבל פקודה בכלל. זה מה שהיה. והצלחנו להקדים את רדואן בפריסה הגנתית מלאה, וזה בבתים רבים הסבר למה זה לא קרה, כמו באזור נחל עוז. מעולם לא סיפרת לי את זה. זה לא טענה, נמצאנו עובדה. בסדר, אבל מי שאומר, תראו, בצפון זה עבד לנו, לא, זה לא עבד לנו, זה עבד לנו בפוקס. זה היה חשוב מאוד מה שאמרת, אשים על זה דגש, קריאת הגיוס הדחוף, שגרשון מספר שהוא רץ לפיקוד צפון, וכך... לא, לא, אל תגיד את זה, הם עשו את זה בזה, זה לא, לא שאני... לא, לא גרשון, לא גרשון. לא, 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 באמת, שלא... אלוף פיקוד צפון הבין מה הוא צריך לעשות, ומפקד 91 הבין את זה, הם עשו את זה, אבל מהר והיטב, כן. טוב, אוקיי, גרשון, אתה איש מצחיק לפעמים, בסדר, אבל לא אוסיף לדבר עוד בעניין הזה. תשמע, יוצא ככה, שהקונצפט הישן, העתיק והטוב של בן גוריון שלפני בערך 75-80 שנים בתפיסת הביטחון שליוותה את מדינת ישראל הרבה שנים קדימה, משמע, שום דבר לא יקרה לאזרחי המדינה. גרוסו מודו נקרא לזה, ותפקידנו תמיד להוליך את המלחמה לשדה האויב. היום בעצם, בעיקר בימים אלה, היא לא קיימת יותר, ולו בגלל התילאות. בגלל התילאות ובגלל מרכיב ההגנה הקשיחה שנבנה במערכות של האויב. הגנה קשיחה של אם אנחנו נעביר במהירות את הלחימה לשטח האויב, אנחנו נתרסק. צריכה להיות הכנה. אז עכשיו מתבקשת השאלה. רגע, אבל אני רוצה לתוך המשחק הזה להוסיף עוד גורם אחד שאלת אותם, כן? עמק חפר. אני רק רוצה שעמק חפר לא יהיה רק עמק חפר, אלא כל הקו הזה, הייתי אומר, כל כביש 6. זה גם אפולה וכל התענכים. אפולה ועמק ישראל. נכון. צריך, זה רציתי. איזה שאלה? עמק ישראל. אז אני רוצה... אז אני רוצה רק לשאול
שאלה קטנה. אז מה תפיסת הביטחון החדשה שלנו? לקחת את מה שהותיר לנו רבין במורשת אוסלו, שהוא כן בנה מדינה פלסטינית, אבל בשטחי A-B, ולהגיד, לא יותר, מה שרבין השאיר בידינו, שטחי C, זה ההכרח של גבולות בני הגנה. שזה כולל את הבקעה, שיש לזה חמש פונקציות, כן. הפונקציה אחת זה מטרופולין ירושלים, אי אפשר להגן על ירושלים בלי אחיזה בגבעות מסביב. הפונקציה השנייה זה בקעת הירדן שמבודדת, שלא יבואו מחר דיוויזיות איראניות, עיראקיות, אפגניות על קו תל אביב. הפונקציה השלישית זה קו המדרגה, כי אחרת מטוס לא ימרי בבן גוריון, עם טווח טילי נונטט מהגבעות מנעלין ובודוס. כלומר, גב ההר מה שנקרא. זה לא גב ההר, זה קו המדרגה ששולט על, על מישור החוף. כלומר, זה יותר מערבה מה שנקרא גב ההר. זה היישובים, בית אריה, נעלה, אלפי מנשה, אבני חפץ. אוקיי. הפונקציה הרביעית, זה אותו דבר כמו גב המדרגה על רצועת החוף. זה גב המדרגה לכל עמק באר שבע, ערד, כל בסיס נבטים, אם אנחנו עוזבים את קו היישובים שני, יתיר, מצדות יהודה, הוא תחת שליטת אש נונטט. כמו שאי אפשר להיות בקריית שמונה, לא נוכל להיות בבסיס נבטים. והפונקציה החמישית זה הצירים שביניהם. כי אני לא יכול להגיד לך, בקעה היא חשובה, ואין לי צירים להגיע אליה. וכל ההתיישבות שקיימת היום, קיימת על בסיס אחת או יותר מהחמש פונקציות האלה. זה תפיסת הביטחון, וכל מי שמדבר על מדינה פלסטינית באיזושהי התניה, שזה מה שמתנים היום, את, כמו ששמענו אתמול, גם האמירויות, שהם לא ילכו לעזור בהבאת כוחות לשיקום רצועת עזה, ואותו דבר הסעודים אומרים, אנחנו ניכנס לנורמליזציה בתנאי של מדינה פלסטינית, מדינה פלסטינית זה סוף מדינת ישראל. האלוף גרשון הכהן, אני מודה לך. לא עסקנו בנושא שנקרא מנהיגים ומנהיגות ומה זה, אבל הנחנו, כיוון שהכנו את זה, אז הנחנו את זה לפתחנו לדיון הבא. זהו זה, אני מודה לך מאוד שבאת, תודה רבה. אורי מילשטיין יהיה אורחנו הבא. בסדר, אתה מסכים? בסדר. אני... לא, אני אפרד ממך. כן. והייתי רוצה להיות בפגישה הבאה שלך, אבל אולי אני אגיע בזנב שלה. לא, אני רק אגיד לסיכום עוד משהו אחד, כן, אם אפשר? כן, בטח. תראה, כשנגיד מטוס בוינג מתרסק, מה האינטרס של בוינג? להגיד המטוס מצוין, הטייס התרשל, הטייס לא מיומן. אותו דבר, הגוורדיה הסקנה של מערכת הביטחון הישראלית, אני קורא להם הוותיקן, התפיסה שלהם מנסה למצוא את מי שלא בא בזמן לעבודה, את מי שהתרשל, ולשמר ככל הניתן את האמירה, שום דבר לא השתנה, הקונספט בסדר, הגודל של צהל בסדר, אל תבלבלו אותנו עם צורך בשינויים. היו פה כמה טעויות שהן לא תלויות במבנה הבסיסי שעליו אנחנו נשענים. אוי, כמה הייתי רוצה לדון איתך בעניין הזה. אני אנצור אותו בליבי ונעסוק בו. כבר 30 שנה אני בתקשורת הישראלית, שם רוב מוחלט של מי שעבדתי איתו הגדיר את עצמו כשמאל. ההתייחסות אל ישראל היא ככובש, מדכא, ימין הוא קיצוני, משיחי, מסוכן. כך גם אני הורגלתי לחשוב עד שבשנת 2000 שרון עלה להר הבית ופרצה אינטיפאדה השנייה. זאת הייתה נקודת המפנה שבה שאלתי לראשונה, רגע אחד, אהוד ברק לא הציע להם הכל? הפסיל אצלי תהליך של בירור שבו הבנתי כמה שקרית ומסוכנת התודעה שחלחלה בי מכל כיוון. בלימודים, בצבא, בתקשורת, חייבת לקום כאן אילית החדשה. תנועה של אנשים לאומיים, אוהבי העם והארץ. לשם כך, הקמנו בערוץ טוב את היחידה. אנשים שלא מוכנים יותר שיסתמו להם את הפה. שרוצים לקחת חלק בשינוי החברה, להיפגש, לשמוע, להשמיע ולפעול. ובעיקר, בעיקר, ליזום רעיונות שיהפכו את המקום הזה, את מדינת ישראל שאנחנו כל כך אוהבים, למקום טוב יותר.